לא מזוהה. הלו. אלברט, אני מסתכל בדיוק באתר שלך ואני רוצה לעשות הזמנה. יש כאן הדפסות עם צבע והדפסות בלי צבע. מה זה אומר? אני שמח ששאלת. בעצם הדפסה עם תוספות צבע, זה אומר שהקנבס מגיע אליי לסטודיו, ומשם אני מתחיל לעבוד עליו. אני מוסיף שכבות על גבי שכבות על גבי שכבות של צבע, כדי שהיצירה תצא הכי מקורית שיש, עם הטאצ' הייחודי שלי. אתה עושה משלוחים לכל הארץ? משלוחים לכל הארץ, מטולה עד אילת. איזה יופי, אני באמת עובר פה על כל האתר ואני מסתכל ורואה שפה המון המון יצירות. לכל יצירה אפשר להתאים את זה את כל העניין של הצבע? לכל היצירות אני עושה תוספות צבע. לגמרי. אם אני רוצה לשאול אותך שאלות והכל, זה המספר האישי שלך, איך להתקשר? אני בשבילך תמיד פנוי וזמין לכל שאלה. ואם אני רוצה להגיד הזמנה של איזה כמה ציורים במקביל, אני יכול לשלב גם ציורים עם צבע וגם בלי צבע? בדיוק, תבחר את האפשרויות באתר, מה שאתה רוצה עם צבע, בלי צבע, הדפסה על קנבס, הדפסה על זכוכית, מה שתרצה, אני מקבל את זה ומתחיל לעבוד. וואו, איזה יופי, באמת יצא לי לעבור על העמוד שלך ולראות מה אתה עושה. ממש, ממש, ממש אהבתי. אני הופך עכשיו ללקוח קבוע. יאללה, מלך, מחכה לעבוד. יאללה, תודה.